שבוע שלא שוכחים פה כל כך מהר. 9-10 אחרי השתי החטאות של סגל מקו העונשין. פרנטס! קוק חוסם, מסתובב, נכנס פנימה, בינתיים הארד על הפרקט. פרנטס מרים עוד שלשה, יש לו מבט טוב! תשמע, אני... הוא חוטף. כל ירושלים קצת בלי משחק מעבר, בלי ביגמי שחותך לצבע, אופה. איזה שלשה של פרנטס. לוגו, דאונטאון. עם החדירה המוציא לפרנטס לעוד אחת מחוץ לקשת לונדון פרנטס פרנטס מסתבך זה סוף שעון חייב לזרוק נורק על רגל אחת עם הלוח ביום שכזה אלה נכנסות לפרנטס הנה כאן אנחנו רואים את העזרה המצוינת ואז איזה סל על רגל אחת עם הלוח שלשה לגמרי מאתגרים את ירושלים. הראל, פרנטס חופשי, זה היום של לונדון פרנטס.